בוקר טוב. אנחנו רוצים להעביר לכם מספר הנחיות במידה ומתפתח פה איזשהו אירוע. ההנחיה הראשונה היא כשיש צבע אדום, כמו שאתם רואים באפליקציה, מה שאני ממליץ לכולכם להוריד של פיקוד העורף. הדבר הראשון שעושים זה שוכבים במקום 10 דקות. שוכבים במקום 10 דקות. בהמשך, אם תהיה הנחיה שלנו בצורה כזו או אחרת להתפנות, תשמעו להוראות שלנו, יש פה הרבה מאוד אנשים של כוחות הביטחון, של המשטרה, של הצבא. תשמעו בבקשה להנחיות שלנו, אנחנו נסביר לכם איך להתפנות בצורה מסודרת. דבר נוסף, אני מניח שיש פה לא מעט אנשים חופשים. תזכרו שהשימוש בנשק פה מבחינתנו אסור. אנחנו מוקפים מכל הכיוונים בלוחמים שלנו, באנשי משטרה, ואנחנו רוצים להימנע ככל האפשר מירי. הטרק האחרון של המסיבה. זה מה שהם שמעו ברגעים האלה. דקה דומיה. ליד אורית צ'רניחובסקי במקום פלג, שעה 7:29.